היא גדלה בעיר גדרה, ביתם של תהילה ואמנון. מגיל 12 היא כותבת בעיתוני ילדים ונוער והגישה תוכניות ברדיו. בצבא היא בחרה להיות לוחמת במג"ב, בגזרות הכי הכי קשוחות, והיום היא עושה מילואים כקצינת הסברה בפיקוד העורף. יש לה תואר שני ביהדות ארצות הברית, מדינה אליה היא מגיעה לא מעט כדי להרצות על ישראל, והיא מככבת אצלנו כאן בערוץ 20 כמגישת מהדורת החדשות. ערב טוב ליטל שמש. ערב טוב, עדן. מה נשמע? כיף להיות פה, כיף להתארח אצלך. תודה, תודה. את רגילה לאולפן מה, בצורה שונה? הוא בנוי... בצורה שונה, כן. בצורה שונה, בסדר, אני מרגישה פה בנועם. נושאים קשוחים, פתאום יש פה רוח, יש פה נועם, נחמד. כן, נכון. היית נלחץ שאמרו לך, או שאמרת לא? לא, שמחתי, את כזאת מהממת, איך אפשר שלא? לא, לא בגלל, בגלל כל התוכנית, כאילו שהיא פתאום משהו אחר. יותר אישי, כן. יותר אישי, כן. לפעמים זה לא פשוט. נכון, נכון. קשה לך לדבר על עצמך, בן אדם שקשה לו לדבר על עצמו? לא, אין לי בעיה. אין לך בעיה. אז בואי נתחיל דווקא על כל האהבה לכתיבה, לעיתונות, גיל כל כך כל כך צעיר, זה בכלל גיל שרוצים כאילו לשחק, לראות טלוויזיה, ליהנות, מה, איך זה... כן, כן, האמת היא שכן, התחלתי בגיל צעיר, בגיל 12 כבר כתבתי בעיתוני ילדים ונוער, ראש אחד וכולנו, ובמקומון של גדרה, שם גדלתי. תמיד הייתי ילדה כזאת פעלתנית, לוחמת צדק, נורא, נורא היה חשוב לי לתקן עוולות בעולם, הייתי עושה כזה כתבות על עבדות ילדים, ילדים, ועל ההתחממות הגלובלית, וכאילו דברים כאלה... כבר כילדה, כאילו, זה הדברים שעסיקו אותך. כבר כילדה, כן, דברים שמאוד עניינו אותי. וזהו, אני חושבת שזה גם לא טריוויאלי, שמגיל כל כך צעיר כבר לדעת מה אתה רוצה לעשות, ומה... אבל כן, אבל מאוד נהניתי, ועד היום אני מאוד נהנית ממה שאני עושה. זה מתנה מאוד גדולה לעשות דברים שאתה אוהב. כן, כן. ואוקיי, את לוחמת. בצבא הייתי לוחמת, כן. במג"ב. נראה לי גם בחיים כזאת היא לוחמת. בחרת לך מקצוע לא... תת, יש את תחום הבידור, הוא הרבה יותר פלאפי. נכון. את הלכת, תקשורת, חדשות, זה. את מרגישה שאת היית צריכה להילחם בשביל דברים? כן, כן. כלומר, זה תחום קשה, אין ספק. זה תחום מאוד קטן, תחום התקשורת בארץ. בטח אם את רוצה להיכנס לעולם החדשות ולהתעסק בדברים שהם יותר פוליטיים, מדיניים, הרבה יותר קשה. גם במג"ב, אגב, הבחירה שלי להיות לוחמת הייתה לא פשוטה. למה? רציתי נורא לעשות משהו שהוא אחר, להרגיש שאני בצבא. הייתי אחרי בגרויות, אמרתי לעצמי, מה אני עכשיו אהיה במשרד? הייתי בכלל מיותרת למודיעין. אמרתי, אין סיכוי שאני כל יום אשא למשרד, אחזור הביתה, אני רוצה להרגיש שאני בצבא. לא ידעתי יותר מדי, אח שלי אז היה קצין בגולני. ואמרתי, אני רוצה לעשות צבא, שירות מעניין, שירות מעניין, שירות קרבי. זה אחת ההחלטות הכי חשובות שלקחתי בחיים, באמת, באמת, אני חושבת שכאישה, זה נתן לי כל כך הרבה היכולת הזאת להבין שאת יכולה לצאת מעורך, שאת יכולה לעשות דברים שלא חלמת, שלא האמנת. הייתי ילדה בת 18 שרואה MTV, רואה אותך ב-MTV, מעריצה את ה-Backstreet Boys, מה עשיתי כבר בחיים, את יודעת? ופתאום לעשות מסע קומטה, טירונות 4 חודשים, לסחוב מג, מרגמה, לשרת בגזרות הכי קשוחות, חברון, באינטיפאדה השנייה, זה מטורף, זה באמת מטורף. אני חושבת שכאישה, את באמת כל יום בוחרת מחדש להיות שם. הרי נשים יכולות בכל רגע נתון להגיד, חברים, לא מתאים לי, אני, תנו לי להיות, לעשות משהו אחר. את, בזה שאת בוחרת להיות שם כל יום, את לוחמת יותר טובה, את חיילת יותר טובה, ואת גם מוכיחה לעצמך שמנעד היכולות הפיזיות והנפשיות שלך הוא הרבה יותר גדול. את כל פעם מרחיבה את עצמך קצת, ואת מסיימת את השירות בן אדם הרבה הרבה יותר חזק, הרבה יותר גדול, הרבה יותר שמאמין בעצמו הרבה יותר, כי את אומרת, בונה, אם עשיתי את כל זה, אם הצלחתי לשרוד טירונות, אם הצלחתי לשרוד 3 שנים שירות, קטן עליי. אבל נגיד יש מראות, באמת, כמו שאמרת, זה תקופת האינטיפאדה, תקופה מאוד לא פשוטה, האינטיפאדה השנייה. נכון. יש איזה מראות שאת כאילו, הם נתקעו לך? אני חושבת שכל מי שחי כאן במדינה בתקופה הזאת, משהו מהתקופה הזאת נשאר בו. אם זה 3 פעמים בשבוע פיגועים, אוטובוסים מתפוצצים, אנחנו היינו מגיעים לזירות מיד אחרי פיגוע בירושלים, בנתניה, כל הארץ. וזה דברים שנשארים, זה דברים שנשארים. אני חושבת שישראל השתנתה מהקצה לקצה אחרי התקופה הזו. התפכחנו, הבנו שאנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לעשות ויתורים כואבים, הבנו שאנחנו כמה שברירי המצב שלנו כאן, כמה קשה לסמוך גם על השכנים שלנו כשחותמים איתם על הסכם שלום, וזה משהו שנשאר, זה משהו שנשאר, משהו שנשאר אחר כך. ומה עם כל ה... כאילו, אני מנסה לחשוב דווקא, את יודעת, אינטיפאדה, המלחמות, את אומרת שנכנסת לגזרות, כאילו, בזמן חם, זה...
אין לך רגע כאילו שמה שאת אומרת לעצמך באותה נקודה, מה אני עושה? מה אני עושה? מה, אני השתגעתי? מה קורה? מה, כולה שם גברים כאלה וזה וזה, ואת פתאום, את יודעת, את גם לא עכשיו תגידי, יושבת לי פה איזה ג'אברית אחת, עם איזה שרירים וזה, את יודעת, אני מי בא, את יושבת בבחורה עדינה, יותר הייתי שם אותך בתור דוגמנית, סליחה, כן, לא בקטע לא טוב, במחמאה. וכאילו, כן. אני אומרת, איך מתמודדים ברגע האמת? כן. זו שאלה מצוינת, ואגב, שואלים אותי את זה הרבה כשאני מרצה בארצות הברית, למשל, על השירות שלי כלוחמת. פתאום הם אומרים, מה, ככה נראה לוחם בצהל? זה סותר את כל התדמית של איך שדמיינו, של כל מה שהתקשורת אומרת על כמה שצהל הוא צבא אכזרי וזה, אבל כאילו, זה קצת מנפץ את התדמית. אבל אני חושבת שזה היופי, כדי לעשות, אני לא דוגלת בשוויון מלא לנשים וגברים, בכל מחיר. בדיוק רציתי לשאול אותך את זה. כן, לא. כאילו בצבא את חושבת שזה צריך להיות שוויון בין נשים לגברים? אז אני אומרת, שוויון אמיתי זה לדעת לעמוד באותם תנאי הסף. לא להוריד את תנאי הסף, לא להגיד, בכל מחיר תכניסו נשים לכל היחידות, כי מה שקורה, בפועל אנחנו רואים, שמים דרגש בקורס קצינים בקיר, כדי שיהיה לנשים יותר קל לעלות, מורידים את המחסניות באפוד אצל לוחמות קרקל. זה בעיניי לא שוויון. שוויון בעיניי זה להגיד, אלה הם תנאי הסף, אנחנו לא פוגעים בחוסן של צהל, מי שיכולה לעבור את התנאים, אהלן מוסרן, כמו בקורס טייס, כמו במגב, לא בכל מחיר להכניס לוחמות. גם בקורס טייס, אבל אני שמעתי שעושים כל מיני הנחות. כן, אז אני לא יודעת על איזה שהן הנחות בקורס טייס, אבל אני אומרת שוויון אמיתי זה לעמוד בזכויות וגם בחובות. לא להגיד, אני אישה, אז אני צריכה לעשות פחות. ובמובן הזה, מגב הוא מדהים, כי יש שוויון מלא בנשים וגברים, יש נשים כלבניות וצלפיות, וביחידות בילוש, ואפילו בימ"ס יש היום נשים. אז זה חיל מדהים, אני לא אגיד לך שהיה קל, את כן צריכה להילחם על מקומך, את כן צריכה כל הזמן להוכיח שאת שווה, להוכיח שאת יכולה לעשות כמו הגברים. יש לא מעט גברים שמפריע להם שאישה עכשיו נוהגת להם בג'יפ במשמרת בחברון. האם היא יכולה לעשות את זה, אם אני סומך עליה, אם אני לא סומך עליה, מה קורה אם זורקים אבנים? יש לא מעט גברים שקשה להם עם זה, ואת צריכה כל הזמן, חובת ההוכחה היא עלייך. אז אם לצורך העניין את באה להיכנס לג'יפ לנהוג, אומרים לך, לא, אני נהג, מה את אומרת? זה קרה לי. אז בסוף הקצין פשוט נתן הוראה למפקד. אני, זאת פקודה, ליטל עכשיו נוהגת בג'יפ, ואתם יוצאים למשמרת, וזה לא תלוי בך. אבל זה לא פשוט. ודווקא בגלל זה אני חושבת שנשים לוחמות הן הרבה יותר איכותיות. כי גבר שהוא מתגייס לגולני גבעתי, הוא חייב להיות שם, הוא פשוט חייב להיות שם, ואישה, וזה שהיא כל יום בוחרת מחדש להיות שם ולעשות את התפקיד הזה, זו זכות מאוד גדולה וזה הופך אותה ללוחמת מאוד טובה. ואם שאלת על המקומות האלה של השבירה, של הלמה לי, למה להיות שם, את אומרת לעצמך, אח שלי היה קצין ואבא שלי היה לוחם וסבא שלי היה לוחם, וזה מין שרשרת כזאת של על הזכות הזאת להגן על המדינה ולהגן על אזרחים. כן, ככה גדלת. הרבה פעמים שאת כותבת ואת מראיינת, את מוציאה את הדעות שלך. את כאילו, את לא, יש הרבה עיתונאים וזה, שאתה לא בטוח איפה הם אוחזים. אתה לא בטוח מה בדיוק האמת שלהם או מה האג'נדה שלהם. אתה לא, ואצלך זה מאוד מאוד ברור. אני לא מרגישה צורך שאולי כדאי לצנזר, זה ישרת אותי יותר טוב, זה עדיף לי, לא עכשיו ייפלו עליי. כן. אני חושבת שאחד הדברים שמשכו אותי בכלל לתחום הזה, היא ההבנה שמעניין אותי דברים שקשורים בישראל, שמעניין אותי להשפיע, שאני רוצה להשפיע על המציאות כאן בישראל. זה בעיניי השליחות שלי, אם תרצי, בעולם הזה, זה בעיניי הדרייב הכי חזק שלי, להשאיר איזה משהו אחריי, שאני יודעת שהרבתי טוב, שעשיתי טוב, ואת צודקת, הרבה פעמים יש את השאלה הזאת ששואלים את עצמם עיתונאים או אנשי תקשורת, איפה עובר הגבול בין לדווח דעות לבין לדווח עובדות, ואני מראש כותבת תורי דעה, לא חוששת להביע דעה, אם זה בטוויטר, אם זה בפייסבוק. זה חזק ממני, כלומר, כן חשוב לי להגיד את מה שאני חושבת. אני חושבת שהתקשורת השתנתה. אם לפני 10 שנים היינו פותחים, רואים רק ערוץ אחד, חושבים שזה תורה מסיני, היום יש רשתות חברתיות ויש פייסבוק וטוויטר, ומעבירים ביקורת כבר על אנשי התקשורת, כבר יודעים כל איש תקשורת מה האג'נדה שלו, עם איזה רקע הוא מגיע, הכל בחוץ. ובעיניי זה מבורך, בעיניי זה מבורך שאתה יודע מי האדם שיושב מולך, שגם לא יש דעות, שגם לא יש דברים שמניעים אותו בחיים האלה, וזה מה שזה.
נכון. טוב, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה. אנחנו מיד חוזרות להמשיך את השיחה המעניינת הזאת עם ליטל שמש, על ההצלחות, על רגעי החולשה, הרווקות. מיד חוזרים, עד הלכו לשום מקום. חזרתם אליי, אני עדיין כאן עם ליטל. האמת שאני רוצה להקרין לך איזה קטע קטן, ואז אנחנו נמשיך. בואי נראה, תסתכלי כאן. You almost made me cry, but I have to translate you, אומרים פרננדה ופליפה. אנחנו רוצים לומר תודה לכל האנשים שהקריבו את החיים שלהם, ובזכותם אנחנו, בזכותם אנחנו כאן, ואנחנו נעריך את, את החיים שלנו כאן. תודה רבה, פרננדה ופליפה, חפץ. בהצלחה. גראסיאס, קליטנים בארץ. כן. רגע קשה. תמיד שרואים אותך, את כזה חזקה ואסופה ומשדרת משהו כזה, ופתאום יצא כאן רגש. כן, כן, האמת שזה היה ממש ממש מרגש. לא מזמן ראיינתי כאן עולים חדשים מארגנטינה, ולקראת סוף הרעיון הוא אומר לי, אותו עולה באנגלית, רק חשוב לי להגיד שאני מקדיש את העלייה שלי כאן לארץ ישראל לכל מי שנפל במלחמות, בפיגועי טרור, ואני מבטיח שאני לא אקח כמובן מאליו אף רגע שלי כאן במדינה, והוא אמר לי את זה ואני השתנקתי. לא יכולתי לעצור את עצמי, ממש נחנקתי, את רואה, כאילו, לתרגם אותם כבר היה לי קשה, אז יש גם רגעים כאלה. וואו, ומה את חושבת? למה זה כל כך רגש אותך? אני ציונית חסרת תקנה, אני בוכה במסורות, אני בוכה במטס, אני יודעת, כל הדברים שקשורים בישראל, זה גורם לי התרגשות מאוד גדולה, אני מאוד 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 מחוברת למדינה, ואני מרגישה שכל רגע כאן זה נס, אנחנו ממש בהתחלה של מה זה 70 שנה בשנים של מדינה, אנחנו ממש בהתחלה של ההתחלה, ואימא שלי עלתה לכאן, וסבא וסבתא שלי, ואנחנו... מאיפה הם עלו? אימא שלי עלתה מהודו, אבא שלי חצי פולני, חצי עיראקי, אז אני פחות או יותר הכל. ואני חושבת שיש משהו שאנחנו אסור לנו לקחת כמובן מאליו, כי אנחנו נולדנו כבר למדינה, נולדנו למצב שיש לנו מדינה, וחייבים להעריך ולא לשכוח כמה קשה עבדנו כדי להגיע למצב שאנחנו חיים פה בכזה סגסוג ושלום. את היית אומרת שאת בחורה רגשנית או בחורה יותר קשוחה? אני מבחוץ יכולה לראות קשוחה, אבל אני מאוד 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 רגישה, מאוד. מאוד רגישה? כן, כן. וזה מפריע לך בעבודה או שבדרך כלל את מצליחה להסתדר? לא, אני חושבת שזה גם טוב בעבודה, כי צריך להרגיש מרועיינים, וצריך להרגיש אנשים שיושבים אצלך באולפן, וצריך לשמוע את הסיפור שלהם, וזה אחד מהדברים שאני הכי אוהבת, את יודעת, להכיר אנשים חדשים ולשמוע סיפורים, ואני חושבת שזה דבר טוב להיות רגיש. נכון. לא רע בזה משהו רע. לא, זה בדוק, אבל אולי באמת יש את הסברה הזאת שבשביל להצליח, בטח כאישה, את צריכה לשדר איזשהו משהו שהוא קצת חזק, אפילו נשתמש במילה, אפילו קצת גברי. Mm-hmm. כי כאילו אנחנו מתחרות במקומות של גברים, והכל פה זה גברים, ואומרים שזה עולם של גברים, וכאילו... כן. אז יש את המקום הזה שאומר, כן צריך, אני דווקא חושבת שעם הגיל מבינים שלא חייבים. נכון. נכון? בתור צעירה, את זוכרת את עצמך יותר... נכון, מסכימה איתך. שדר, גם אני ככה, מדהים, נכון? מסכימה איתך. נכון. אבל כן יש דברים שאנחנו צריכות לעמוד על עצמנו ואולי להתנהל קצת יותר כמו גברים, הערכה עצמית, דברים כאלה שמשפיעים אחר כך על היחס של אנשים אלייך, כן? לדעתי נשים קצת לוקות בחסר שם. נכון. יש לך הרבה הישגים מקצועיים. איזה הישג שאת כאילו הכי הכי התרגשת ממנו? הכי התרגשתי? האמת היא שממש לא מזמן הייתי על מדשאות הבית הלבן בחתימת הסכם השלום של ישראל עם איחוד האמירויות ועם בחריין. מאורה מאוד מאוד מרגש. יותר מזה, להיות עם דונלד טראמפ בחדר אחד, שהוא מאפשר לי לשאול אותו שאלה, ואחר כך גם הרעיון שבו אז גולן ואני עשינו עם ראש הממשלה בבלר האוס. זה חוויה מטורפת. את יושבת שם עם ראש הממשלה, אחרי שהוא חתם על הסכם השלום, כשהוא מתראיין לערוץ שלנו, נתן לנו רעיון בלעדי, ממש מאורה אחר מאורה, יום שלם של חוויות מרגשות, וזה היה ממש, שאת מרגישה שאת חלק מההיסטוריה, שאת נמצאת במקום שקרתה בו עכשיו היסטוריה, זה היה מרגש מאוד. ויוצא לך לעשות הרבה קטעי הסברה בחול, והרצאות, את מרגישה שאת באמת מייצגת איזשהו... את מדינת ישראל, אבל את מרגישה שבאמת את מצליחה להשפיע על האנשים?
כן, חד משמעית. אני חושבת שהרבה פעמים יוצא לי להגיע לקמפוסים, לכל מיני מרכזים קהילתיים, כנסיות בארצות הברית. הרבה מהם לא פגשו ישראלים, הרבה מהם מבחינתם התפיסה של היהודים, זה היהודי, הלבן, העשיר שהם מכירים משם, פתאום הם רואים אנשים שהם אחרים, אישה שהייתה לוחמת, שיש לה רקע מזרחי, הם מבינים שהם מגיעים לכאן לישראל מרוקאים ואתיופים, ואנשים בעצם מכל העולם, שאנחנו למעשה החלש במזרח התיכון, וזה מצליח לשנות את הדעה. יש איזה סיפור שאת זוכרת במיוחד ששינית למי שהיא דעה? כן, האמת היא שכן, הגעתי לאוניברסיטת LA והרציתי שם מול קהל של סטודנטים ונשארו כמה סטודנטים פלסטינים כדי להתעמת איתי בשלב של ה-Q&A, של השאלות והתשובות. ואחד הסטודנטים התחיל לצעוק עליי, אני, מה שאתם עושים בעזה זה נורא, ואתם הורגים שם ילדים, ומה שישראל עושה זה נורא, ומדינה כובשת, ונתתי לו להתיח בי את כל האשמות. ואז אמרתי לו, אתה שמעת כאן את ההרצאה שלי. שני ההורים שלי גרים באשדוד, חוטפים טילים למעלה מ-15 שנה. אני בעיניים שלי הייתי בזירות של פיגועים. אני ראיתי אנשים שנפצעו באירועי טרור, ואני עדיין עומדת כאן ואומרת שאני רוצה שלום. אני רוצה שלום, שתהיה כאן שלום שלנו עם השכנים שלנו. מה איתך? אתה רוצה שלום? ואז הוא לא ענה. וזהו, ובזה נגמר הדיון, וכולם מחאו כפיים. ופשוט זה נתן תמונת מצב כל כך ברורה לאיזה צד שוחר שלום, לאיזה צד מושיט את ידו שוב ושוב, אומר, אני רוצה לחיות איתכם כאן, תנו לנו יד, תושיטו יד, ואיזה צד מתנגח ובעצם מבטל את הזכות שלי לחיות במדינה יהודית. וזהו, ומספיק שאנשים מהצד רואים את הדיון הזה, זה כבר משנה את התמונה. נכון. ויש איזה משהו שאת מתחרטת עליו? משהו שאני מתחרטת עליו. בתחום המקצועי? אני משתדלת לחיות חיים בלי חרטות, משתדלת מאוד מאמינה שכל דבר זה שיעור וכל דבר זה עבודה, וגם אם עושים החלטות לא נכונות, גם מהם למדנו. אז אני לא חושבת שזה משהו כזה. תראי, אני יושבת מולך, אי אפשר להסתיר את זה, את אישה יפה, את חכמה, את אינטליגנטית, את רהוטה, את מוצלחת, את באמת חלום חייו של כל... ומה עם זוגיות? מה קורה? תשאלי את ההוא שם למעלה, הוא כאילו, אני גם שואלת אותו. אין לי כרגע זוגיות, אני מקווה שזה יגיע במהרה, זה משהו שאני מאוד מייחלת לו. זה נראה לי הדבר הכי חשוב, להקים בית, להקים משפחה, בעיניי, לי זה הדבר הכי חשוב בכל מקרה בחיים האלה. אבל אולי זה כל כך אינטנסיבי, העבודה שלך. יהיה לך זמן למשפחה וילדים אני לא חושבת שזה בא אחד החשבון השני. מי כמוך יודעת, זה לא... יש זמן להכל אם רוצים. אני גם תמיד מסבירה לחבריי הגברים, זה שאישה היא מצליחה או אמביציוזית, לא סותר את זה שהיא גם ביתית וגם אמאית וגם מבשלת. אפשר גם וגם, זה לא סותר. ברור. אפשר הכל. אולי זה מה שחושבים עלייך, שאת יותר מדי בעבודה, ואז אומרים, רגע, לא, אולי אני לא אזכה לראות אותה. צריך לבדוק את זה, אולי התוכנית הזאת תשנה משהו בתדר המחשבתי עלייך. כן, ואולי גם מי שחושב ככה מראש, זה פחות מתאים לי. כי זה לא סותר. בחורה יכולה להיות מצליחה, וגם... יכולה להיות הכל. וגם להיות זוגית, וגם להיות אמאית, והכל בסדר. לגמרי, לגמרי. אני רוצה לחזור איתך קצת אחורה, דווקא לגיל 5, שההורים שלך התגרשו, ואת נשארת בעצם לגור עם אמא שלך. ילדה בגיל 5, ההורים מתגרשים, מה זה עושה לה? זה היה לא פשוט, זה היה לא פשוט. אין לי ספק שזה השפיע עליי בהרבה צורות. זה לא כיף שההורים מתגרשים, היו גירושים לא פשוטים. אמא שלי גידלה אותנו פחות או יותר לבד, והפכתי להיות ילדה מאוד עצמאית. עבדתי מגיל מאוד צעיר, יש לי הערכה מאוד גדולה לאמא שלי על כל מה שהיא נתנה לנו, אם חד הורית לבד, 3 ילדים, משכנתה. אני מעריצה אותה על זה, ובאיזשהו מקום היא גם השלימה את החסר. היא הייתה אמא כל כך טובה ותומכת ודואגת שזה... זה כיסה על הפער שלה לגדול בבית של הורים גרושים. ואת בקשר טוב עם אבא שלך? כן, אני בקשר עם אבא שלי. בקשר עם אבא שלי. איפה הוא חי? גם באשדוד. גם באשדוד. בסדר, כן. זאת שער. כן. אז כשאת חושבת על המשפחה שלך, את יכולה להגיד, אוקיי, הם עשו דברים ככה וככה, אני אעשה דברים אחרת? חד משמעית. חד משמעית. זה משהו שחשוב לי לדעת שיש לי זוגיות יציבה, בבית יציב, ולמשוך לחיי גברים שיהיו טובים ונכונים וטובי לב, וזה מאוד חשוב לי. אמן, אמן, אמן.
שמעתי שאת מחוברת לרבי נחמן. נכון. כן, אז מה, עשני לי איזה מסר שלו שאת מאוד אוהבת? מסר שאני מאוד אוהבת, וואו, יש לו כל כך הרבה. קודם כל כן, הוא הרבי האהוב עליי, אני חושבת, אני מאוד נהנית לקרוא בכתביו. היית בציון שלו? הייתי גם בציון. אה, כן. וואו. הייתי גם בציון. הוא מדהים, אני ממליצה לכולם, באמת. פשוט מאיר עיניים, שיעורים לחיים, שמדהים כמה זה רלוונטי עוד היום. כן, זה לא כזה פשוט להבין את רבי נחמן. נכון. זה לא עכשיו לפתוח ליקוטי מוהר"ן ויאללה. נכון, אפשר לקנות את הספרים היותר אוקיי. למשתמש המצוי. מסר שלו שאני מאוד אוהבת. אני חושבת שאחד הדברים המאוד משני חיים היא ההבנה כמה חשוב לברור את המחשבות, כמה חשוב לא להפוך כל הרהור שעובר לנו בראש למחשבה, להבין שהבחירה היא בידינו, וכמה שהמחשבות בוראות לנו את המציאות. אגב, לא רק הוא דיבר על זה, גם הבעל שם טוב, גם האדמו"ר הזקן, כמעט כולם, על איך אנחנו ממש יוצרים את המציאות בראש שלנו, איך המאבקים האמיתיים בחיים הם מתנהלים, הקרבות האמיתיים הם בעצם בראש, ואיך זה משפיע על מציאות חיינו. וברגע שמבינים את זה, אפשר לעבוד על המידות, אפשר לעבוד על עצמנו, וממש אפשר לשנות מציאות. אז זה בעיניי אחד הדברים שאני הכי אוהבת מהמסרים שלו. זה מסר חזק. כן. איך בכלל הגעת, כאילו, מה, איפה החיבור, כמו שישב פה, מנית את הבעל שם טוב, את בעל התניה, ואדמור זה כן? אני חושבת שאימא שלי, היא הייתה החיבור שלי לרוח, היא אדם מאוד מאוד רוחני, מאוד מאמין. מגיל קטן, הייתה לוקחת אותי בגיל 15 לשיעורי קבלה, ובייסינג אוף סנטר, וקורס זה, ומגיל מאוד קטן, חיברה אותי לזה. רוב התורות הרוחניות שלי זה ממנה, ואני מאוד מאוד מחוברת, כאילו המון המון שנים. אני מאוד, כן. מדהים, מדהים, אבל בתוך כל החיבור הזה והרוחניות הזאת, בסופו של דבר את גרה בתל אביב, זה מסתדר? כן, יש בתל אביב הכל, יש בתל אביב דתיים, חילונים, מסורתיים, צמחונים, הכל, הכל מהכל. אז מוצאת את מקומך. מוצאת את מקומי, כן. מהמם, ושמעתי גם שאת צמחונית. נכון, נכון. מאידיאל? מאידיאלים, כן, מאידיאלים, מאוד מאמינה ב... בלעשות טוב, בעיניי זו תעשייה שהיא לא טובה, בעיניי גם ברמה המוסרית וגם ברמה הדתית, כלומר, גם הרמב״ם דיבר על זה, גם הרב קוק, על כמה חשוב כל מה שמכניסים מהפה ומוציאים מהפה, הופך להיות חלק ממך, ובעיניי זה בעל חיים שגדל ב... אולי זה לא הפלטפורמה, אבל בעל חיים שגדל בסבל ולא בטוב, אתה מכניס את הקרמה הזאת לגוף שלך, ואני... גם לצד המוסר ולצד זה שאני לא מרגישה בנוח לאכול בעלי חיים, גם יש גם את הצד הזה של ה... זה פשוט, זה לא בריא. לא בריא נפשית. אז לא חסר לך. מה לא חסר לי? איזה סטייק טוב. יש היום תחליפים מצוינים. סייטן וכל האלה. ביונד מיט. עושים היום דברים שהם ממש כמעט. כן. להגיד לך שלא מתגרה כשאנשים עושים מנגל ומריחים את זה, אני יודעת שבשר זה טעים, ברור. איזה סטייק ככה, טוב. אבל זה יפה. כמה שנים את כבר צמחונית? למעלה מעשור. וואו. מעשור, כן. דגים גם לא? דגים כן מדי פעם. דגים מדי פעם אני חוטאת, כן. מדהים. היה איזה משהו שכאילו גרם לך לזה? לא הייתה איזה חוויה מכוננת. זה פשוט ההבנה, ברגע שאתה מבין כאילו מה זה הצורה של הסטייק, שזה בעצם היה חיה או העוף, אז אתה פשוט, אתה לא יכול יותר. המשפחה גם או רק את? רק אני. רק את? רק אני. יש לי עוד אחיין שנהיה צמחוני, אח שלי מתחיל לחשוש, אבל, כן. מדהים. כן. את מנסה להשפיע על אנשים בעניין הזה, או בהתחומות הגלובלית שדיברנו מקודם, דברים מאוד יפים. כן. צריך לדבר אותם יותר. אז זהו, אני לא מהצמחוניות עקופות את עצמן, אני בגישה של חיה ותן לחיות, אבל אני כן מנסה לעשות כמה שיותר אייטמים על נגד המשלוחים החיים, מזמינה לפה את טל גלבוע, כשיש איזו התעללות בכלב, או כשיש איזה חוק שרוצים להעביר על החמרת ענישה למתעללים, דברים שמאוד מאוד... בליבי, אז אני כן מנסה במובן הזה לקדם את זה כמה שיותר. מה עם ההתחוממות הגלובלית? סביר אותך, אנחנו בערוץ 20, עכשיו התחוממות גלובלית. שנייה לא יהיה בכלל עולם, ואז כל הסכסוך הזה ייפטר, כי הכל כבר יהיה צלחות פלסטיק, הרים של צלחות פלסטיק וסקיות, ומי יודע מה. כן. יש משהו שאנשים לא יודעים עלייך? משהו שאנשים לא יודעים עליי? נראה לי, סיפרתי לך כבר הכל, כאילו, חשפתי פה את אהבתי לבקסטריט בויז, יותר מזה. חופשי. אני רוצה לספר לך משהו על הבקסטריט בויז, סיפור קוריוז קטן. קדימה. הם הגיעו ללונדון, שהייתי אז ב-MTV, הם רק התחילו, הם עוד לא היו כלום באמריקה, הם בעצם פרצו קודם באירופה ואז באמריקה.
הם היו חבורה של ילדים קטנים, חמודים, מפוחדים, מבועלים, שמלא אנשים מקיפים אותם, שזה ייראה טוב. ואני הייתי הרעיון הראשון שלהם ever, הם הגיעו, איך הם הגיעו לזה, והם תמיד כאילו זכרו לי חסד על זה. אחר כך הם יהיו היסטריה וזה, והייתי באה לרעיון אותם, אז הם תמיד היו באים, וואו, יואו, יואו, יואו. יואו! אז הנה, הבקסטר לא בשבילך. מעריצה אותה, הרעיון הראשון, ואתה זהו, רואה, יש בי גם צדדים שטחיים, אני לא הכל... למה, אני איתך, אני איתך, זה חשוב, זה חשוב. ליטל, תודה רבה, נהניתי ממש. תודה רבה לך. שיהיה לך בהצלחה, ומשך הדרך. תודה רבה לך. אנחנו סיימנו, אנחנו נתראה בתוכנית הבאה, שיהיה לכם לילה טוב.